אני רוצה שתגידי שכאילו את התקשרת אליי ואת רצית שאני ברור, אצלם אותך. ברור, ברור. אתם גם תקבלו שיעור פה עכשיו. יאללה, אמן. לא, אתם גם תקבלו, כן. בדיוק. כמה שיותר. אתם מכניסות את היד שלכם פנימה ומשאירות אותה, אחרי שהבנתם איפה זה, בפנים. עכשיו, למה אני אומרת שהיד צריכה להיות בפנים? כי מה שאני, למה את צוחקת? אני מביכה אתכם? מבחינה פיזיולוגית, כל אישה יכולה להיות מולטי-אורגזמית. ברגע שיש חיבור בין החלק התפיסתי לצד השחרור הפיזי, בינגו, יכולה עוד ועוד ועוד לייצר גלים של עונג מתוך הווגינה. ומה שאני עושה? הטייטל הגדול זה מדריכת אורגזמות. הצלחתי להבין איך אני יכולה להביא את הגוף שלי לעונג מתמשך. זה נמשך. עד שאני מחליטה להפסיק עם זה. הוא נבוך, הורג אותי. שלום, הגעת. אני הגעתי מהגושרים עכשיו. נו, אז מה זה אומר? שלום. אני רוני ארז, בת 50. נשואה לניצן, יש לנו ביחד 5 ילדים, שלי, שלך, שלנו. אני מלמדת נשים איך אפשר להגיע לאורגזמה נאותיקית, בזמן קיום יחסי מין, להבין שהאחריות להנאה שלהן היא בידיים שלהן, לאהוב את עצמן ולחיות. איך מגיעה האורגזמה? דרך שיפור הורמונלי לתוך... מה היחס שלך לאוננות? שזה נפלא. לגמור מחדירה, זה וואו, מבחינת. מעבדת את זה לגמרי. לפני 6 שנים הוציאו לי את הרחם ופגעו לי בשלפוחית השתן. דרך הטיפול שעברתי, הצלחתי להבין את המנגנון שעובד בתוך הגוף ואיך אני יכולה לשלוט ביכולות האורגזמיות ולהיות מולטי-אורגזמית. בחלק הראשון של המפגש, בעצם נבין מה כל אחת עם עצמה, מה הם הדברים שמפריעים לה, להיות משוחררת. כל הכל מגיע אותי, מבחינת ריחות, מגע וכל העבודה. כאילו, זה לא אסתטי, זה מגיע לי מבחינתי. כאילו, האיבר... לא האיבר כפרה עליו, אבל כל מה שהוא מפריש, כן. הוא מגעיל אותי. אז יש פה איזושהי, יכול להיות איזושהי התניה שמנהלת אותך. אם למי שיש פה איזושהי בעיה עם הריח, להרשות לעצמכם לטעום את הטעם שלכם. ראיתי שיש לכם ממש פתיחות מינית בבית. נכון. את יכולה לספר על זה? כן. זאת רומי שלנו. וזה איתי הבמאי. איתה עשיתי את זה בתהליך פרטני. זה היה הכי לגיטימי מבחינתי שכאילו גם אני אקח מזה את היתרונות בשבילי. וזה היה הכי כיף לעבור את זה עם מישהי שקרובה עליי גם ומכירה אותי. אני חושבת שזה עצים את כל החוויה. זכות גדולה מבחינתי. בכמה? 23. היא עברה את זה בגיל 21, כן. את מבחינה בדמות שבאה מולך. מתקרבת, מבחינה בך, בגילאים בין 5 ל-10. הילדה מושיטה את ידיה, מבקשת לחבק אותך. היכולת של האישה למקסם את ההנאה שלה דווקא מגיעה מתוך החלק הפנימי של הדגדגן. אני אפילו אגיד לך את זה יותר מזה. אתם את האחד שלכם תקבלו. אנחנו, אנשים, זה מיניות שהיא אינסופית. מה אתה רוצה לשאול אותי? על השרירים האלה, איך, כאילו, מה למדת, כאילו, אם זה בסדר, באמת. כן, כן. כולה, משתיש. כל הזמן מתרכזים רק בלכווץ, לכווץ, אף פעם לא מדברים על השחרור. והשחרור הוא בעצם, זה המפתח. אני לא התייחסתי לקיבוץ, אלא עפתי על השחרור, והקיבוץ חזר פנימה בעונג, ושוב, שחרור חזר פנימה בעונג. אין פה שום עניין של התערטלות. אתה יודע, זה כמו להתעמל. אם אני מראה להם במצב כזה, כשאנחנו עושים את הדבר הזה, או בדוגי, או על הגב, אבל תנועת הגל מבפנים היא תנועה פנימית. הדחיפה צריכה להיות ממש בדופן העליונה של הווגינה. אז אתם דוחפות כמו לפיפי, נכון? וזה הפעולה של הדחיפה. ואז כשזה מגיע לקצה, מה אנחנו עושות? יש הרבה מאוד נשים שעדיין נמצאות בתקופה הזאת ובמחשבה שרק אם גבר ידע לעשות את העבודה, הוא יצליח להביא אותם להנאה. ואני אומרת לא. ברגע שאישה מכירה את עצמה ויודעת איך לשלוט בזה, איך לייצר את זה, היא יכולה, עם כל בן זוג, גם אם הוא לצורך העניין, חרה של פרטנר. הבאת את הביצה שלך? איזה כיף ללכת איתה כשאת עכשיו ככה ומתרגלת. את עושה את זה? לא, בהליכה זה תלולה להטיל ביצה פתאום. לא, אם יש לך שרירים, מה הרעיון בשרירים? תחזקי, תחזיקי, תקפצי. אז פעם... מה עושים את זה? הולכים עם זה? לא, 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 לא. זה מאוד ממוקד מה שאני אומרת לעשות עם הביצה. ביצת הג'ייד משחררת כל מיני טראומות, כי הווגינה שלנו זה האיבר שסופג אלינו את כל השיט. יש לזה חוט.
חוט כזה ארוך, כך שזה לא יכול להיתקע בתוך הווגינה. תפליגו בדמיון שלכם עם הפנטזיה, 12 דקות של, שהמוזיקה תתנגן ברקע. כשאתם, מה שאתם עושות, אתם עושות את תנועת הגל. שימו כיסוי עיניים, בבקשה. הנה, הוא יסגור. יאללה, יותר חפוך חושך, יפה. כשאישה מחוברת לאסנס, לליבה, לווגינה, משם הגענו. וברגע שאת יודעת בתוך המקום הזה מה עושה לך טוב, את מעתיקה את זה אחר כך לשאר הדברים בחיים שלך, כי את לא תהיה במקום שלא טוב לך. ואני רוצה, לפני שאתם קמות, שכל אחת אומרת לעצמה עכשיו בלב, איזה אלופה, איזה תותחית שאפשרתם לעצמכן להתנסות ולחוות. ורק אם אתם עם חיוך כזה וגאווה, אני מרשה לכם להוריד את הכיסויים ולחזור לכאן. מה שלומכן? לכי עכשיו לשירותים, תכניסי את היד פנימה, תעשי את הדחיפה, תרגישי שהאצבע יוצאת החוצה, זה יגיע לקצה, ואז תקפצי על, על האצבע שלך, תרגישי את הפעולה שלה לדחוף ולכווץ. ועכשיו את צריכה להוסיף לזה את הדימוי ותנועה של הגן, של הגלגל, אוקיי? זה איזושהי תנועה פנימית שאת לומדת לייצר. זה הביצה, את יודעת מה שנרגיש? הנה, היה לי קטן. מה? אוי, צילמת לו. כן. מה זה? אני בשנייה יכולה להיכנס לשרשרת עכשיו. מה?